Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. שוחחתי עם איישמן במשרדו בברלין. I spoke to Eichmann in his office in Berlin, and he told me the Jews would be exterminated according to a written order from Himmler. These are the important things in that letter. The Führer decided that we must start immediately with the final solution of the Jewish problem. הפקודה הייתה חתומה על ידי הימלר ונשאה תאריך של יום מסוים באפריל 1942. איישמן אמר לי כי המילים הפתרון הסופי פירושו כיליון ביולוגי של הגזע היהודי. אולם לפי שעה יש להשאיר בחיים את היהודים החזקים בגופם, להעסיקם בתעשייה בכדי למלא דרישות שוטפות. התרשמתי מאוד מהמסמך הזה, הנותן לאיישמן סמכות להרוג מיליונים של אנשים, ואמרתי באותו זמן, אלוהים ימנע ששונאינו יעשו משהו דומה לעם הגרמני. הוא ענה, אל תהיה סנטימנטלי, זוהי פקודת הפירר. ידעתי אז כי הפקודה הינה פסק דין של מוות למיליונים של אנשים, וכי כוח הביצוע של הפקודה הזאת היה בידי איישמן, על פי אישורו של היידריש ואחר כך של קלטנברונר. תוכנית ההשמדה הייתה כבר בעיצומו של ביצוע ונמשכה עד סוף 1944. לא היה כל שינוי בתוכנית במשך תקופת כהונתו של קלטנברונר. לאחר פגישתי עם איישמן ביולי או באוגוסט 1942, כאשר נודע לי לראשונה על פקודת היטלר לפתרון הסופי של שאלת היהודים על ידי השמדה, התעניינתי בפרטים בנוגע למספר אנשים שנפגעו, ועשיתי רשימות בכל הזדמנות על יסוד האינפורמציה מארצות אחרות. המפה הזאת אינה נחוצה לנו. $8,000 בבולגריה, 3,000 בקרואטיה ו500,000 בהונגריה. בנספח A3 המשכתי למסור פרטים על חלוקתם. אני חושב את אופיו של איישמן ואישיותו כגורמים חשובים בהוצאתם לפועל של האמצעים נגד היהודים. הוא אישית היה מוג לב אשר עשה מאמץ למצוא לעצמו חיסוי מפני אחריות. מעולם לא עשה תנועה ללא אישור מגבוה, ובכך היה זהיר באורח קיצוני. שמר על התיקים והרישומים אשר קבעו את אחריותם של הימלר, היידריש ואחר כך של קלטנברונר. עיינתי ברבים מן התיקים הללו במשרדו, והכרתי את מזכירו היטב. הדיוק בהחזקת התיקים והרשימות שנגעו לכל העניינים האלה במחלקתו עשה עליי רושם במיוחד. כל פעולה של איישמן הקשורה בנקיטת אמצעים נגד יהודים נמסרה להיידריש ואחר כך לקלטנברונר לאישור. אני ראיתי העתקים כפולים חתומים של דוחות איישמן אל הימלר. אלה עברו את ראש RSHA היידריש ואחר כך את קלטנברונר שחתם עליהם. העתקים של דוחות אלה חתומים על ידי קלטנברונר היו מתויקים על ידי איישמן.
נתיב השירות הרגיל היה איישמן דרך מילר אל קלטנברונר ולהימלר. איישמן היה ציני מאוד בעמדתו כלפי השאלה היהודית. מעולם לא הביע כל רגש אנושי כלפי אנשים אלה. הוא לא היה בלתי מוסרי, היה חסר מוסר ולגמרי צונן כקרח בעמדתו. הוא אמר בהזדמנות פגישתנו האחרונה, בפברואר 1945, בעת ששוחחנו על גורלנו בקשר להפסד המלחמה, אצחק כשאקפוץ לקבר, תודות להרגשה שהרגתי 5 מיליון יהודים. זה נותן לי סיפוק ושביעת רצון. לפי איישמן הוא הכיר את קלטנברונר מלינץ, והם היו ידידים טובים במשך אני עוד לא סיימתי, אני אסיים את דבריי מיד. בעמוד 2088 אכן לא נעלמו ממני השיקולים, כי הדוח של קסטנר איננו מסמך שנכתב על ידי אדם שהסיח לתומו, כי אם על ידי עיתונאי מנוסה שידע יפה את מלאכת הכתיבה והניסוח, וכן שמחלקים שונים של המסמך הזה בולטת המגמה האפולוגטית שעמדה לנגד עיניו של קסטנר בזמן שערך אותו. כלומר, המגמה להצדיק את פעולתו כמנהל ועד ההצלה בפני הקונגרס הציוני הקרטט, אשר אליו נועדה הגשת הדוח. אלה הם בוודאי שיקולים שהכרחי להתחשב בהם כאשר באים להעריך את האמת בדברים הכתובים בחלק זה או אחר מהדוח, והם מחייבים כי ננהוג משנה זהירות לגבי הערכתנו. וכל זאת ברור בעיניי כי אין באותם השיקולים כדי לשלול בדרך כלל את הערך הפרובטיבי אשר מסמך זה מכיל בקרבו, מה גם שהוא נועד לשאת כלפי חוץ על כל פנים אופי רסמי או רסמי למחצה. עכשיו אם רק אפנה את תשומת ליבו של בית המשפט בקצרה, מכיוון שבית המשפט העליון מורה לי לעשות כך, למה שהיה בנירנברג. ואעשה זאת בקצרה. באותו קרע 15, אשר כבר הזכרתי של הגרין סיריס, ימצא בית המשפט בעמוד 15 את הסעיפים 19 ו-20 של הצ'ארטר, ידו על הימנית על התנ"ך. Legen Sie Ihre rechte Hand auf den Tanach. ושיגיד, אני נשבע באלוהים, Ich schwöre bei Gott, שעדותי במשפט זה, dass meine Aussage, meine Aussagen, שיחכה תמיד למה שאומר לו התורגמן, ואחר כך יחזור על דבריו. bitte אחריו. warten Sie immer auf den Dolmetsch, nachher wiederholen Sie. כן. אני נשבע באלוהים, Ich schwöre bei Gott, dass meine Aussage vor diesem Gerichtshof, ich schwöre bei Gott, dass meine Aussage beim Gericht כן, תהיה אמת, die Wahrheit sein die wird, Wahrheit sagen sein wird, sein will. כל האמת, die ganze Wahrheit Die ganze Wahrheit, ורק האמת. und nur die Wahrheit. nur die Wahrheit. אם יותר נוח לו לדבר יידיש, אנחנו נמצא יידיש, תורגמן יידיש. מה? Jiddisch. Also ihr wollt besser, מה הוא מעדיף? wo ist es euch besser, auf Jiddisch oder auf Deutsch? Wie kein Unterschied, Jiddisch oder Deutsch. אין הבדל שלי, יידיש או גרמנית. טוב. מה שמו המלא?
Wie ist er voller Nummern? Zindel Greenspan. Zindel Grinspan. זינדל. איך בעברית? Wie ist das auf hebräische Nummern? Hebräische Nummer Schmied. שמואל. Schmuel. זינדל שמואל גרינשפן. שנת 1936. עכשיו ספר נא לבית המשפט, מה קרה ב-27 באוקטובר 38? Da erzählt jetzt dort dem Gericht, was ist dort vorgekommen, am 27. Oktober 1938. Am 27. Oktober 1938 haben wir gar nicht gewusst, war in meinem Donnerstagabend, 8 Uhr, kam ein Polizist. Sie werden kommen auf dem 11. Revier mit der Pässe. Sie kommen gleich zurück. Sie machen gar nicht mitzunehmen. באותו יום, לא ידענו, ביום חמישי בערב, בשעה 8, בא שוטר ואמר לנו ללכת לאזור ה-11. אתם חוזרים מיד, אמר, אין לכם לקחת דבר עמכם. לקחת את הדרכונים. את הדרכונים. קחו עמכם את הדרכונים. אם קשה לך לעמוד או כאשר תתעייף מעמידה, תוכל לשבת שם. Es ist eigentlich schwer zu stehen, kann so korrekt setzen. Zu werden das Gericht kann nicht stimmen. לכבוד המשפט תוכל עוד לעמוד. מר גרינשפן, את מי הוא הזמין ממשפחתך להופיע ברביר? Wem hat aufgesucht zu kommen in Revier von eurer Mischbuche? In der Revier ist noch Wem hat man gesucht zu kommen? Wem von eurer Mischbuche hat man gesucht, darf kommen ins Revier? in mir allein. Rakoti. Mit meiner Familie. עם משפחתי. עם כל משפחתך? Kaum Mispachter. Der Sohn, der ist da oben, in der Tochter, in meine Frau und ich. כל משפחתי, הבן יושב שם למעלה, הבת, האישה ואני. ואז מה קרה? Wo ist es vorgekommen in Norden? Der Norden hat Menschen eingeführt, in der Revier, kam rein im Revier, sehe ich, das sind schon hunderte Menschen. Einer reißt beim Kopf, einer schlagt sich, einer weint, eine kleine Kinder, alte Leute, spalisieren, unterschreiben, dem Ausweis. Sie werden ausgewiesen. כשהגעתי לאזור, ראיתי כל מיני אנשים, אחד יושב, אחד עומד, אחד בוכה, ועל כל האנשים צועקים, לחתום על תעודת הגירוש, מגרשים אתכם. לא כל האנשים צועקים. מי אמר את זה, שהוא יחתום על כך, על פקודת הגירוש? Wer hat gesucht, dass man darf unterschreiben den Ausweisbefehl? Polizeiinspektor. מפקח המשטרה. מה עשית? Was hat ihr getan? Die müssen unterschreiben, es geht wie alle unterschreiben. Einer hat mich unterschrieben, gewisser Gershon Silber. Es ist gestanden im Winkel 24 Stunden zu studieren für den Platz. Er hat etwas Harriere, der gleiche Kriege werden gehabt. Geschlagen hat Befehle auf die Stelle. Dann hat man uns genommen, hat uns abgeführt im Konzerthaus, haben Ufer an der Leine. Sind wir da zusammengekommen von allen Revieren, waren wir da beinahe bis 600 Mann. אוקיי, רגע. היה עליי לחתום, כמו כולם, הייתי צריך לחתום. אחד מאיתנו רק לא חתם, שמו היה נדמה לי גרשון זילבר, ואז היה עליו לעמוד בפינה כ-24 שעות. הובילו אותנו לבית הקונצרטים, גם שם היינו על הנהר ליינה. ליינה. על גדות הליינה, ושם נמצאו מכל האזורים אנשים שהובאו בערך כ-600 איש. כמה זמן נשארתם? Wie lang sind ihr dort geblieben im Dort sind wir Konzerthaus? geblieben bis Freitag auf der Nacht, so 24 Stunden war es. Bis Freitag auf der Nacht, bis 14 nachts.
שם נשארנו עד יום שישי בערב, כ-24 שעות, כן, עד יום שישי בערב. ואחר כך? Dann haben sie uns genommen, aufgepackt auf den Grünen August, das heißt die Polizeiwagen. Zu 20 Mann auf einen Wagen und abgeführt zum Bahnhof. Die Straßen waren schwarz, raus mit den Juden nach Palästina. ואז לקחו אותנו במכוניות המשטרה, מכוניות האסירים, כ-20 איש בכל מכונית, והעבירו אותנו לתחנת הרכבת. הרחובות היו מלאים מהקריאה יהודים לארץ ישראל. הרחובות היו שחורים מאנשים. הרחובות השחירו. כן? Dann, wie wir kamen an der Bahn, haben wir uns abgeführt und wir gekommen nach Neubenchen. Also deutsche Grenitz. אחר כך, כשהגענו לרכבת, הובילונו... ב-6 morgens, שבס. הובילונו ברכבת לנויבנשן, בגבול הגרמני, בגבול הפולני, זה היה שבת בבוקר. אתה שם היית בתוך הרכבת, נוסבנג'ין, יחד עם מי? Wir sind gewesen dort im Zug in Ostbenchen, zusammen mit wem? Mit allen zusammen, 600 Menschen. יחד עם כולם ביחד, 600 איש. עם אשתך? mit הוואי? In die Kinder, alle. והילדים, כולם. כיצד טיפלו בכם ברכבת? Wie hat man sich benommen zu euch im Zug? Wie wir sich immer runter nach Neubenchen, war 6 Uhr morgens, sind da angekommen Zieger aus Leipzig, aus Berlin, Hamburg, Köln, Düsseldorf und so weiter, Bielefeld, Essen, Bremen, angekommen Zieger, waren mit 12.000 Mann. כשהגענו ב-6 בבוקר לנוסבנצ'ין, באו רכבות מכל הקצוות, מלייפציג, מברלין, מהמבורג, מקלן, מדוסלדורף וכולי, מריידנפלד, מאסן. מה? ממה? בידפלד. בילפלד. מבריימן, ביחד היינו כ-12,000 איש. כשהגעתם לשם זה היה איזה יום? Welche Tag ist es gewesen, sagt ihr? Das war ich habe es am 29. Oktober. היה זה יום שבת, ה-29 באוקטובר. מר גרינשפיין, הודעת למישהו על הגירוש? Herr Grinspan, hat ihr Emitsen gesucht, hat ihr Emitsen wissen lassen, als ihr Mordteich herausgewiesen? Ja. Kein. Wie wir kamen auf der Grenitz, hat man jeden untersucht. Sie hatten kein Geld bei sich, mehr als 2 Mark darf man nicht haben. Wer hat mehr, hat man alles weggenommen. כן, כשהגענו לגבול, בדקו אותנו אם יש למישהו כסף. למי שהיו לו יותר מאשר 2 מרק, היתרה הוסרה מעליו. 10 מרק. 10 מרק. 10 מרק? 10 מרק. יותר מ10 מרק. הוסרה היתרה מעליו. Das war das deutsche Gesetz, mehr als 10 Mark darf man nicht rausschicken. זה היה החוק הגרמני. Die hat nicht mehr gebracht nach Deutschland. Mit diesen kannte ihr rausfahren. אסור להוציא יותר מ10 מרק. יותר לא הבאתם לגרמניה, אם יותר לא תצאו. כן? וכאשר הגעתם לגבול, ההודעת למישהו על בואך לגבול? Also, ihr seid gekommen zu der Grenitz, hat ihr sich verständigt mit dem, also ihr seid gekommen zu der Grenitz. Mit wem man kann sich verständigen? Die Polizei hat uns gehalten unter Schutz. Hat man uns genommen, hat gesagt, wir gehen 2 Kilometer zu der polnischen Grenitz. עם מי היה לי להתקשר? היינו תחת כאילו חסות אנשי ה-SS, אמרו לנו אנחנו הולכים ברגל 2 קילומטרים עד לגבול הרוסי. מפרקת איך צעירות גשרים. הגבול הפולני. Geschrieben noch gar nicht. Wir fahren noch nicht ins Bonschin. לא, הוא תיקן את עצמו. Ich bin noch jetzt unterwegs nach Polen. Wir kamen 2 Kilometer weiter, hat angefangen die SS von unten mit den Peitschen über die Köpfe. Schlagen. Die, die es konnten nicht gehen, hatten sie gezogen an Quisch. Das Blut hatte gegossen an alle Seiten. Man hat rausgerissen, die Paketebrecher und gab in die Hände, geschmissen in die Seite. Sehr barbarisch haben sie damals bewiesen. Das erste Mal habe ich gesehen damals
die Hauptbarbarigkeit von deutschen Volk. לאן היה עליי לכתוב? היינו עוד בדרך לגבול הפולני. אמרו לנו ללכת, אנשי האס-אס היכו בשוטים מעל ראשינו. אלה שהתעכבו, היכו בהם, הותז דם על הדרך, וקרעו מידיהם את חבילותיהם. אז ראיתי, התנהגו בנו באופן ברברי ואכזרי ופראי. זאת בפעם הראשונה ראיתי את פראיותם של הגרמנים. בבקשה, תמשיך. Dann kamen wir unter getrimmt, laufen, aber schnell laufen. Ich habe selbst gekriegt einen Stoß von hinten, ich bin reingefallen in einem Graben, bin ich reingefallen. Der Sohn hat mich gehabt an der Hand. Der Papa kommt, sonst wärst du tot. האיצו בנו, לרוץ במהירות, לרוץ. אני עצמי קיבלתי מכה ונפלתי בתעלה. הבן תמך בי, סעד בי ואמר רוץ אבי, אחרת נמות. כן. Dann kamen wir auf die Grenitz, die polnische Grenitz, hat man uns reingelassen in Polen. Auf der freien Grenitz waren wir erst. Auf der Grün, heißt grüne Grenitz, auf Deutsch. Waren wir erst und dann, die Frauen waren schon durch, weil auf der Frauen haben sie angefangen zu schießen. Die Polen wussten nicht so viele Menschen. Mit einmal, wer sind sie? Es kamen ein General und zwei Offiziere haben kontrolliert die Pässe und gesehen, in polnische Bürger, Auslandspässe. Er hat gesagt, wir müssen reinlassen. Haben wir uns reingelassen, kamen wir rein in eine Stadt von 6.000 Einwohnern, wir waren 12, die hatten nicht wo hinzufahren. Der Regen hat geschlagen, Menschen sind gefallen. Nummer, einige sind gefangen für Herzschlag. Es sind gelegen ausgezogen Menschen, man hat sie geschleppt von allen Seiten. Wir mussten einfach wegkommen. Alte Frauen, alte Männer, Kinder kleine. Der Jammer war sehr groß. Wir hatten kein Essen, wir wollten nicht essen. Seit Donnerstag an wollten wir kein deutsches Brot essen. Und wir haben nicht eine Maschine gehabt, nichts zu kaufen und gar nichts zu bekommen. כשהגענו לגבול החופשי, קודם הגענו לגבול, מה שקוראים הגבול הירוק, הפולני, אז נכנסנו, קודם נכנסו הנשים, כי התחילו יורים, הפולנים לא ידעו מה כל האנשים הרבים האלה המגיעים. לאט, מר רוזן, יותר לאט בשביל הקצרה. אז הגיעו גנרל פולני ושני קצינים, והם בדקו את הניירות וראו שאכן אזרחים פולנים אנו, היו אלה דרכונים מיוחדים, והוחלט להכניס אותנו. הוכנסנו לעיירה, אשר מספר תושביה 6,000, ואנו היינו 12,000 איש. לאט. גשם רב ירד, האנשים היו נופלים, אחדים התעלפו, באחדים אחז השבץ, מכל צד נדחקו זקנים, זקנות, הצער היה גדול, אוכל לא בא אל פינו, מיום חמישי לא רצינו כבר לקנות לחם גרמני, והיינו רעבים ביותר. ומתי הגעתם למחנה? Wenn seid ihr umgekommen im Lager? Lager im gleich am selben Tag. Wenn wir reinkommen, es war kein Platz, sind wir reingekommen in Stelle vom Militär, wie es war, ergeben zu später über das Covid, in der Pferdescheiße. Sind wir gesessen. איזה מחנה זה היה? באותו יום הגענו למחנה. Stelle vom Pferd, vom Militär. היות ולא היה מקום, אז הכניסו אותנו למחנה צבא, ואני אומר במפורש, הכניסו אותנו לאורוות במחנה הצבא, כי לא היה מקום. טוב. האם כאשר הגעת למחנה, כתבת? זה לא היה תרגום מלא, אני חושב. לא כל כך מלא, אדוני. כן. תתרגם כל דבר הנאמר על ידי העד. היה בתיאורות שהיו שם באורוות שאליהם הוכנסו גללי סוסים. כן. שאלתי מה גרינשפן, כתבת למישהו מיד לאחר שהגעת למחנה זבנג'ין?
Hat hier Emerson geschrieben, bald als Sie sind umgekommen im Lager von Habe ich Svenchen? noch nicht. Vielleicht waren wir bis Sonntag, weil wir waren alle hungrig. Wir haben 2 Tage nicht gegessen, 2 bis 3 Tage. Erst Sonntag, nein, nicht Sonntag. Montagmorgens ist so angekommen, nein, Sonntagmorgens ist angekommen in Posen, eine Maschine mit Brot. לא כתבנו מיד, כתבנו רק ביום ראשון, כי היינו רעבים קודם. לא, אני חושב שזה היה אולי יום שני. אולי בכל זאת היה זה יום ראשון. ביום ראשון הגיעה מכונית מפוזנן, מכונית עם לחם. כן. אחר שקיבלתם לחם, או קיבלתם לחם ביום ראשון? Das Brot ist angekommen, selbstverständlich sind alle befallen. Die Maschine kann zu keinen Rat geben. Haben geschmissen das Brot über die Köpfe. Wer hat gehabt? Wer hat gefangen? Der hat gehabt. Nachher ist angekommen noch ein Maschine. Also sie haben so viele Maschinen gekommen, bis der Oilem ist satt geworden. קודם היה דוחק רב, כמובן המכונה איננה יכולה לדעת לחלק אחרת, כך שזרקו את הלחם מעל ראשי אנשים, מי שחטף, חטף, ומי שלא חטף לא הגיע אליו. אחר כך באה עוד מכונה, ובאו עוד מכונות, עד אשר שבע כל העם. כן, אחרי כן? In den Nachten sind nach diesen habe ich geschrieben einen Brief nach Deutschland, nach Frankreich zum Benzin. Schreib nicht mehr nach Deutschland. Wir befinden sich jetzt in Sponchi. אחר כך כתבתי מכתב לגרמניה, לא זאת אומרת לצרפת, כתבתי לבן, אל תוסיף עוד לכתוב לגרמניה, אנו נמצאים עתה בזבנצ'ין בפולניה. בן זה היה הרש גרינשפן. Der Sinn ist gewesen Herr Grinspan. אתה מדבר עברית? כן. כן? חסר לי קצת. מה? חסר לי קצת מילים, אבל אני מדבר. נשתדל ונראה איך זה. שים את ידך על התנ"ך, תגיד, אני נשבע באלוהים. אני נשבע באלוהים. שעדותי במשפט זה. עדותי. עדותי במשפט הזה. כן. תהיה אמת. תהיה אמת. כל האמת. כל האמת. ורק האמת. ורק האמת. מר גרינשפן, אתה בנו של מי? של זימבל גרינשפן. זה שהעיד הבוקר כאן בבית המשפט. כן. אתה אינך בנו היחיד, לא כן? לא. אתה הכרת את הרמן כן. גרינשפן. מתי ראית אותו בפעם האחרונה? בפעם האחרונה אני ראיתי אותו ב-36, שהוא נסע לפרנקפורט. ובפרנקפורט הוא נסע? 35, שהוא נסע לפרנקפורט לישיבה ללמוד. כן, ואחרי שגמר לימודיו בישיבה? מאין הוא נסע לפרנקפורט? מהנובר? מהנובר עבר זה אני קיבלתי ב-40. ב-40. אחרי כן? התשובה. אני כתבתי ב-40, אני קיבלתי ב-40 התשובה. אחרי כן? אחרי כן, אני כבר, הגרמנים כבר היו בצרפת, ואני לא רציתי לכתוב יותר, שזה לא נכנס מכתב שלי בידיים של גרמנים, שיש לי איזה קשר עם האחי. כן. ואני לא כתבתי יותר. בסוף המלחמה... איפה ישבת אז? בביאליסטוק? לא, אני עברתי במרכז רוסיה, הייתי בצבא הרוסית, בסוף מלחמה אני מצאתי הורים שלי באסטרחן, ברוסיה, הם נמצא שם כל הזמן, אני עזבתי אותם גם כן, שאני הלכתי לצבא האדום, וחזרתי בחזרה לפולניה, תקף ומיד היה תפקיד שלי לחפש את הרשל. כן.
אני כתבתי לכל הסוכניות חיפוש משפחות, ואני קיבלתי תשובות נגטיביות. אני פגשתי בפריז, אחר כך אני עברתי לפריז, פגשתי שם את העורך דין שלו, פרנקל, דוקטור פרנקל. ראינה מר גרינשפן, אני אינני רוצה להעלות את בית המשפט עם יותר מדי פרטים. שאלתי הייתה, האם הצלחת למצוא איזה רמז? שום דבר. אני חיפשתי עד היום שום דבר לא קיבלתי. שום דבר. כתבתי לכל מקום, כתבתי מכתבים בעיתון, מסרו בתוך, אני בקשתי ברדיו למצוא את זה, ולא קיבלתי שום תשובה. עד היום לא קיבלתי. אתה היחיד שעשית זאת, או יש עוד אנשים במשפחה שעזרו לך? ביחד עם משפחה שלי, וגם היו כמה עיתונאים ועזרו לי. כל זה ללא תועלת? שום דבר. תודה רבה לך. דוקטור סרבציוס, שאלות לעד הזה? אין לי שאלות. תודה רבה, מר גרינשפן, סיימת את עדותך. מי העד הבא? ראות עיניך. באופן פרינציפיוני או באופן ממשי? באופן ממשי. אני פה אני מדבר על שנת 33. כן. זה היה עוד לפני ה-1 באפריל. כן. שהתחילו המאסרים. אלינו הגענו ידיעות על מאסרים, אינסל-אקציונן בהמוניהם. לא רק מדינאים, חברי הרייסטאג, אלא במיוחד בערים הקטנות ובערים הבינוניות. נאסרו אנשים רבים, ללא שום יסוד בוודאי, וגם ביניהם יהודים גם. ביניהם היו רבנים, ביניהם היו מנהיגים יהודיים, היו בעלי חנויות, הרבה גרמנים אז הלשינו על המתחרים כדי להיפטר מהם, הם הובאו למחנה ריכוז וחזרו, הם דווקא הוקמו בזמן ההוא, והם חזרו בחודשים הראשונים, הם כלל חזרו כאנשים שבורים. אני זוכר את הסצנות הראשונות המחרידות שבאו אלינו למשרד הארץ ישראלי, נשים שקיבלו בדואר את מיכל האפר של הבעלים שלהם, שנספו במחנה ריכוז, מכתב מאוד קצר, Ihr Mann ist an einem Herzschlag im Lager gestorben, die Urne anbei, per Nachname 3,50 Mark. כן. רגע אחד נתרגם את זה. בעלך נפטר עקב שבץ לב, אנו שולחים לך את האיפר, תשלום דמי דואר 3.5 מרק. אתה הזכרת את משרד הארץ ישראלי. אולי תאמר הייתי חבר ההנהלה גם כן. כן, אולי תסביר בדיוק מה זה היה. זה היה משרד, היה חלוקת התפקידים בין ההסתדרות הציונית מצד אחד, היא עשתה את עבודת ההסברה הציונית, תעמולה וכל הדברים האלו, או שמשרד ארץ ישראל היה אחראי להעלת היהודים, למתן חלוקת הצרפיקטים שניתנו לנו, ולדברים, כל הדברים שהיו קשורים עם העלייה לארץ ישראל. מי שביקש לעלות לארץ ישראל בשנים האלה חייב היה לפנות אל המשרד הזה. זה היה ברחוב מיינקה. ברחוב מיינקה 10. היו לו סניפים ברחבי גרמניה? כן, בשנת 33 נסעתי ביחד עם חברים, כל בירות גרמניה, והקימונו סניפים של המשרד ברוב הערים האלו, כדי בזה ליטול את העול מן המרכז בברלין. עכשיו, אני רוצה להזכיר לך את ה-1 באפריל 33. מה תוכל לספר לבית המשפט על היום הזה? כן.
מותר אולי להקדים כמה דברים על הפורגישישט, על המבוא, על מה שקרה קודם לכן. בחודש מרס התארגנה בניו יורק ועדה מורכבת מיהודים ולא יהודים תחת הנשיאות של רבי סטיבן וייס, אחד האנשים הדגולים של יהדות ארצות הברית, אשר הכריזה על חרם הסחורה הגרמנית. הדבר הזה בא כתגובה למה שקרה בגרמניה, התקפת המצח על יהדות גרמניה, המאסרים, ההריסות, מחנה הריכוז וכל הזוועות האלה שכבר רמזתי להם. וכתגובה לכך הכריז יוליוס שטרייכר, אני טועה, הוא היה כבר אז גאולייטר פון פרנקן, על חרם של היהדות בגרמניה עד שכל העסקים של היהודים, של הגזע היהודי, זה היה ודאי בדרך כלל הביטוי שלו, יבוטלו. הוא אמר שזה קרה אחרי התייעצות עם היטלר ועם גבלס ועם גרינג. זה קדם לדבר הזה. ביום שישי, היום הזה, יום הגורלי הזה הראשון בהיסטוריה של עמנו, היה פה יום שבת, סונאבנט. יום שישי בערב אני שמעתי, כמו רוב יהודי גרמניה ורוב העם הגרמני, שני נאומים מסיתים ביותר, בצורה שטנה, בסגנון של שטנה, מפי, אני טועה, גבלס או גורינג או משניהם. אני בטוח מי השמיע את הנאום הזה, ובסוף באה ההפתעה, יום החרם הוא בא רק ליום אחד, הם מארגני החרם הזה רוצים לבדוק מה יהיה פה התוצאה אם היהדות העולמית תיכנע ותבטל את החרם על הסחורה הגרמנית או אם לאו, ואז יוחלט מחדש. יום שבת, יום זה היום השחור הראשון הזה, היו ימים שחורים רבים בתולדות התקופה שלנו. ביום הראשון שבת הזה טיילתי כמה שעות, 4 שעות, 5 שעות ברחובות העיר ברלין, כמעט כל הרובעים לא בשירות, לא באיזה רכב, אלא ברגל הלכתי בעיר הגדולה הזאת וראיתי את התמונה המחרידה הזאת, אשר אז הייתה מחרידה בשבילנו. לפני כל החנויות, על השלט שלי, עורך דין, Benno Cohen, Rechtsanwalt an den 3 Landgerichten, היה גם שלט, היה פתק בצבא יהודה, הוספתי את המילים גוד סיידן, אבל זה דרך אגב, אחרי על החנויות, על חנויות הראווה, ראיתי את כל הסיסמאות. אולי תזכור כמה כן. מהם. סלאבה קרס, קרוץ, הסיסמאות היו יהודה פרקה, או Achtung, Lebensgefahr, Juden raus, Achtung, Itzig, auf nach Palästina, או Einbahnstraße nach Jerusalem, סיסמאות דומות לכך. אולי נתרגם את הדברים האלה. לרוח. יהודה גבה, זהירות, סכנת מוות, זהירות, איציק, שיבוש של יצחק, רחוב או כביש חד סטרי לירושלים. כן, זה המצב, זה ראינו, זה היה עד לילה, ובמחרת היום הדבר נתבטל. ביום שני הוחזר המצב על כנו. והחרם בוטל. והחרם בוטל, אבל נאמר במפורש באופן ארעי. ולא התחדש בצורה הזאת על כל פנים במשך המאורעות הבאים. מה היה הרושם בקרב הרושם בקרב האוכלוסייה היהודית? היהודית היה מדכא מאוד. רוב היהודים מיהודי גרמניה אשר ספגו תרבות גרמנית חונכו על ברכי הגדולים מספרות העם הגרמני, הם לא האמינו מה שקרה, שזה קרה להם. היהודים האלה היו בו דרך כלל קשורים קשר הדוק עם העם הגרמני. התנועה הציונית היה מיעוט אז בגרמניה. אם אני טועה, רק 5%
של היהודים בגרמניה היו ציונים בשנת 33. והם לא רצו להאמין מה שקרה בסביבתם. שהעם הגרמני התרבותי, העתיק יומין הזאת, אשר בעיניהם היה תמיד אחד העמים התרבותיים נקט באמצעים כאלה. הזוכר אתה תגובה מיוחדת מטעם ההסתדרות הציונית בברלין בימים אלה. אולי כדאי עוד להוסיף, אולי מה שגם חל על התקופה הקודמת, רק הערה אחת, שבזמן בחודשים הראשונים היו הרבה התאבדויות לעצמן של יהודי גרמניה. מכל הערים קיבלנו את הידיעות הקודרות האלו שעורך דין כזה פלוני ורופא כבוני והסוחר הגדול הזה, תעשיין הזה, איבד את עצמו לדעת. הם לא יכול לעבור על הסבל הרב, עבודת המעמד שלהם, עבודת הכבוד שלהם, לא הבינו מה שקרה איתם. ואז הם בחרו את הדרך הזאת. כן, בגרמניה הייתה הרושם הראשון מדכא, אבל תודה לאל, אני חושב שההסתדרות הציונית ובמיוחד הפתרון של היהודישה רונדשאו עמד יפה במבחן הזה. אתה מזכיר את היהודישה רונדשאו, מה זה היה? היהודישה רונדשאו היה השבועון הרשמי, הפתרון הרשמי של ההסתדרות הציונית בגרמניה. כן? מדוע אתה מזכיר את העיתון הזה עכשיו? היות והעיתון הזה היה העיתון הראשון אולי גם העיתון היחידי בגרמניה, מכל העיתונות הגרמנית הענפה, אשר פתח את הפה כלפי השלטון, אמנם לגבי איזה מאורע? לגבי היהודים. לגבי איזה מאורע? לגבי ה-1 באפריל. לגבי אותו בויקוט בשבת ב-1 באפריל. כן. אני מראה לך כאן העתק פוטוסטטי, אולי תוכל לזהות אותו. כן, זה טוב אצל יהודישה רונדשאו. שהלחם חוקנו בימים האלו, כן. ובכן, תאמר לבית המשפט מה אתה רואה בבקשה. כן, אני רואה את הכותרת Tragt ihn mit Stolz den gelben Fleck. שאו בגאון את אות הקלון, תרגמנו זאת כאן כשערכנו יום סרט בשנות ה-40. כן. מי כתב מאמר זה, אתה זוכר? רוברט ולש, העורך של היהודישה רונדשאו. הוא היה בשנת 1933 העורך של העיתון הרשמי של ההסתדרות הציונית. אני מבקש רשות בית המשפט להגיש העתק זה שאושר כהעתק נכון על ידי ספרן יד ושם. עם תרגום של 3 קטעים לעברית. כן, זה יהיה תו 60. לקרוא קטעים? האם אתה יכול, מר כהן, לקרוא לבית המשפט אולי 2 מקטעים שנראים לך מאפיינים את המאמר הזה ואת עמדת ההסתדרות הציונית בימים אלה? כן, מאמר כמה קטעים בשפה הגרמנית, בשפה המקורית. בבקשה. או לתרגם. בבקשה, תקרא. לא, זה יתורגם על ידי התורגמן. Dass die Boykottleitung anordnete, an die boykottierten Geschäfte Schilder mit gelbem Fleck auf schwarzem Grund zu heften, ist ein gewaltiges Symbol. Diese Maßregel ist die Brandmarkung als Verächtlichmachung gedacht. Wir nehmen sie auf und wollen daraus ein Ehrenzeichen machen. Viele Juden hatten am Sonnabend ein schweres Erlebnis. Viele Juden hatten am Sonnabend ein schweres Erlebnis. Nicht aus innerem Bekenntnis, nicht aus Treue zur eigenen Gemeinschaft, nicht aus Stolz auf eine großartige Vergangenheit und Menschheitsleistung, sondern durch den Aufdruck des roten Zettels und des gelben Fleckes standen sie plötzlich als Juden da. רגע, אולי תפסיק כאן, תן לו לתרגם. העובדה שמטה החרם הורה לתלות בחנויות המוחרמות שלטים עם טלאי צהוב על רקע שחור, יש בזאת סמל אדיר. הוראה זאת נחשבת לציון, לגנאי. אנו מקבלים אותה וברצוננו לעשותה לאות כבוד. ליהודים רבים הייתה בשבת חוויה קשה.
לא מתוך הכרה פנימית, לא מתוך נאמנות לקהילתם, לא מתוך גאווה על עבר מזהיר ועל פועל אנושי, אלא על ידי הדפסת הפתק האדום והטלאי הצהוב ניצבו פתאום כיהודים. Von Haus zu Haus gingen die Trupps, beklebten Geschäfte und Schilder, bemalten die Fensterscheiben. 21 Stunden lang waren die deutschen Juden gewissermaßen an den Pranger gestellt. Neben anderen Zeichen und Inschriften sah man auf den Scheiben der Schaufenster vielfach einen großen Magen David, den Schildkönig Davids. Dies sollte eine Entehrung sein. Juden nehmt ihn auf, in Fettrop, den Davidsschild und tragt ihn in Ehren. מבית לבית הלכו הפלוגות וכיסו חנויות ושלטים במדבקות וציירו על פני שמשות החלונות. במשך 21 שעות הועמדו היהודים במובן מסוים אל עמוד הקלון. זה 24 שעות, אני חושב, מר כהן. כן, אני חושב גם זו התקן לא נכון. פליטת קולמוס. התקן לא ברור. 24 שעות. כן. במשך 24 שעות הועמדו היהודים הגרמניים במובן מסוים אל עמוד הקלון. נראה לעתים קרובות על זגוגיות החלונות הראווה בצד סימנים וכתובות אחרות גם מגן דוד גדול, מגינו של המלך דוד. הכוונה הייתה להשפלה. יהודים, אמצו לכם מגן דוד זה, שאוהו בכבוד. אולי תקרא לבית המשפט בבקשה את הקטע האחרון. Über die Judenfrage zu reden, galt noch vor 30 Jahren in gebildeten Kreisen als anstößig. Man betrachtete damals die Zionisten als Störenfriede mit einer Idee fix. Jetzt ist die Judenfrage so aktuell, dass jedes kleine Kind, jeder Schuljunge und der einfache Mann auf der Straße kein anderes Gesprächsthema hat. Allen Juden in ganz Deutschland wurde am 1. April der Stempel Jude aufgedrückt. Nach den neuen Anweisungen des Boykottkomitees soll, falls der Boykott erneuert wird, nur noch eine einheitliche Bezeichnung aller Geschäfte stattfinden. Bei Nichtjuden der Vermerk deutsches Geschäft, bei Juden einfach das Wort Jude. Man weiß, wer Jude ist. Ein Ausweichen oder Verstecken gibt es nicht mehr. עמוד כאן, מר כהן, בבקשה. עוד לפני 30 שנה נחשב דיבור על השאלה היהודית כדבר הפוגע בטעם הטוב. הציונים נראו אז כמפריעי הסדר, בעלי אידי פיקס. ועתה הייתה השאלה היהודית עניין דיומה עד כדי כך שהייתה לשיחת היום של כל ילד קטן, כל תלמיד בית ספר, של סתם אדם ברחוב. על כל היהודים בכל גרמניה כולה הוטבעה ב-1 באפריל החותמת יהודי. לפי ההוראות החדשות של מועצת החרם, יהי רק עוד ציון אחיד אחד לכל בתי העסק אם יחודש החרם. אצל לא יהודים ההערה חנות גרמנית, אצל יהודים פשוט המילה יהודי. יודעים מיהו יהודי, אין עוד עקיפה או הסתרה. Der Kette Acharon. Die jüdische Antwort ist klar. Es ist der kurze Satz, den Moses zum Ägypter sprach. Ivri Anochi, ja, Jude. Zum Jude sein, ja sagen. Das ist der moralische Sinn des gegenwärtigen Geschehens. Die Zeit ist zu aufgeregt, um mit Argumenten zu diskutieren. Hoffen wir, dass eine ruhigere Zeit kommt. Und dass eine Bewegung, die ihren Stolz da reinsetzt, als Schrittmacherin der nationalen Erhebung gewürdigt zu werden, nicht ihr Gefallen daran findet, andere zu entwürdigen, selbst wenn sie meint, sie bekämpfen zu müssen. Aber wir Juden, unsere Ehre können wir verteidigen. Wir gedenken aller derer, die seit 5000 Jahren Juden genannt, als Juden stigmatisiert wurden. Man erinnert uns, dass wir Juden sind. Wir sagen Ja und tragen es mit Stolz. התשובה היהודית היא ברורה.
הוא אשר אמר משה רבנו למצרי, עברי אנוכי. ערכו המוסרי של המאורע הנוכחי הוא בתשובה החיובית הניתנת לשאלה אם מכיר אדם ביהדותו. העת הזאת רוגשת מדי ולא נוכל להיכנס לוויכוח ענייני. נקווה לימים שקטים יותר. נקווה שתנועה אשר גאוותה על כבודה כמפלסת דרך להרמת קרן הלאום לא תמצא עניין בהשפלתם של אחרים, אף אם סבורה היא כי מלחמה לה בהם. אולם אנו היהודים, אנו יכולים להגן על כבודנו. אנו זוכרים את כל אלה אשר שם היהודים נקרא עליהם מזה 5,000 שנה, ונקרא גם לדיראון. מזכירים לנו שהננו יהודים. ואנחנו נאמר הן ונישא יהדותנו בגאון. אתה בשנים אלה, 33, עד לצאתך את גרמניה, עמדת בקשרים עם השלטונות בברלין, לא כן? כן. כל הזמן למעשה. כן. במיוחד עם המיניסטריון לתעמולה, רייס, פרופגנדה מיניסטריון, היות והייתי פה סגן יושב ראש קולטוrbund der Juden in Deutschland. הכנסנו את האמנים היהודים למסגרת הזאת והם הופיעו שם בקונצרטים. יום אחד הוזמנו למשרד התעמולה ונמסור לנו שלהבא אסור לנגן מלחינים גרמניים, בטהובן, ברמס, באך, היידן, מוצרט, הם גם היו גרמנים, עוד לא הסיפור של אוסטריה עוד לא היה בוצע בזמן ההוא. את מנדלסון אתם ודאי הייתם רשאים להמשיך ולנגן. כן, בוודאי. כן. האם אתה זוכר מאורע מיוחד, קשורה בחיי התרבות בימים ההם? אולי מדורת הספרים, שריפת הספרים. בבקשה, אתה רוצה לתאר? אני ראיתי רק את מסע הלפידים, במקרה בברנדנבורג התואר, שער ברנדנבורג, ראיתי איך רבים נכנסו, אנשים צעירים בלפידים ביד, יצאו לכיוון השלוס, הארמון, קייזר שלוס, איך אומרים בעברית. ארמון הקיסר. כן, ובמחרת היום קראתי בעיתון בכותרות של קידוש לבנה, מותר להשתמש בזה בהקשר הזה, מה שקרה בערב הזה. גבלס היה פה בעל הטקס והספרים של המחברים היהודים המפורסמים ביותר נזרקו לאש תוך היללה ומחיית כפיים של הסטודנטים שהיו נוכחו במאמץ זה. אני זוכר עוד רק דבר אחד מן השנים הרבות האלו שהנאום של גבלס הסתיים בפסקה שהייתה בעינינו אירונית מאוד בגרמנית, die deutsche Jugend בערך kann stolz darauf sein, diesen Tag zu erleben, דומה לכך, Jahrhundert, Wissenschaften, es ist eine Lust zu leben. התרגום מלטינית, כן. הנוער הגרמני יכול להתגאות על שזכה ליום זה. הוי המאה אוי לא, להפך. הוי, כן. הוי המדע. המדעים, כן. תענוג לחיות. תענוג, כן. כן, אולי נעבור עכשיו לשנת 35. כן. בשנה הזאת התחילה שוב תקופה חדשה של רדיפות. הפעם הרדיפות עברו משטח הכלכלה לשטח הפוליטי ולשטח הגזעי. וידענו כבר כמה זמן מראש שהיו כוננות מסוימת בחוגים
הנאצים על הוצאה פורמלית של היהודים מן העם הגרמני, גם באופן פורמלי, דה פקטו זה כבר נעשה. אתה זוכר בוודאי את המושב של הרייכסטאג שהתקיים בנירנברג ב-15 בספטמבר 35. כן. אני מראה לך כאן שני חוקים מתוך הרייכסגזצבלט ל-35 בעמודים 1146 ו-1147. אולי תאמר לבית המשפט מה שמות החוקים האלה ובמה הם מטפלים. החוק הראשון מוכתר Reichsbürgergesetz vom 15. September 1935. ומה משמעותו? משמעותו הבחנה בין staatsangehöriger, נתין גרמני, לבין Reichsbürger, אזרח הרייך. יהודי יכול היה להיות רייכסבürger או לא? יהודי אסור לו, Reichsbürger ist nur der Staatsangehörige deutschen oder artverwandten Blutes וכדומה. אזרח הרייך הוא אך ורק האזרח בעל הדם הגרמני או בן גזע קרוב לדם הגרמני. כן. החוק השני מאותו יום, 15 בספטמבר 35. Gesetz zum Schutze des deutschen Blutes und der deutschen Ehre. רגע. החוק להגנת הדם הגרמני והכבוד הגרמני. מ-15 בספטמבר 35. רגע אחד, שני החוקים האלה נחתמו היכן? החוק הראשון נחתם על ידי der Führer und לא על ידי איפה? בנירנברג, den 15. September 35, am Reichsparteitag der Freiheit. והשני? דווקא Freiheit. נירנברג ביום 15 בספטמבר 1935, ביום בכנס המפלגה של החירות. ועידת המפלגה. והשני? והשני באותו התאריך ובאותו המקום. באותו המעמד. כן. עכשיו, קרא נא בבקשה באוזני בית המשפט את ההקדמה, הפריאמבל, לחוק השני. זה zum Schutze des deutschen Bluts und der deutschen Ehre. חדור הכרה, durchdrungen von der Erkenntnis. אם יש לך תרגום עברי שם, תיתן את זה ישר. טוב, בסדר. בסדר. תקרא בגרמנית, כן, בבקשה. durchdrungen, אבל אני מוכן גם לתרגם באופן חופשי, אבל... נשאיר לתורגמנים את מלאכתם. Durchdrungen von der Erkenntnis, dass die Reinheit des deutschen Blutes die Voraussetzung für den Fortbestand des deutschen Volkes ist und beseelt von dem unbeugsamen Willen, die deutsche Nation für alle Zukunft zu sichern, hat der Reichstag einstimmig das folgende Gesetz beschlossen, das hiermit verkündet wird. מה? כן, כן. טוב, תעביר את זה, כן. כן. לא, לשם. מה משמע? טוב, נשמע את התיקון. כן. סליחה, אדוני. הפריאמבל לחוק השני. חדור ההכרה כי תואר העם הגרמני הוא התנאי להמשך... הדם הגרמני. חדור ההכרה כי תואר הדם הגרמני הוא התנאי להמשך קיומו של העם הגרמני ומונע על ידי הרצון ללא חת, או שאין לערערו, להבטיח את הלאום הגרמני לכל ימי העתיד, החליט הרייכסטאג פה אחד בדבר החוק דלקמן המודע בזאת. תודה. מר כהן, מה משמעותו של החוק השני? משמעותו, א', איסור חמור על ברית נישואין בין גרמנים, אריים לבין יהודים, זה הדבר הראשון. השני, הסעיף השני, דן על איסור מוחלט של außerehelicher Verkehr. מגע מיני מחוץ לנישואין בין יהודים לבין גרמנים.
והדבר השלישי, איסור על אזרחים, על נשים גרמניות מתחת לגיל של 45 שנים לעבוד או להיות עסוקות במשק של יהודי. תודה. תפנה בבקשה עכשיו לעמוד... זה יהיה תו 67. תן לי יצר לסימון. אני מפנה אותך, מר כהן, לעמוד 1333. האם אתה רואה את erste Verordnung zum Reichsbürgergesetz? כן. מאיזה יום? מ-14 בנובמבר 1935. חתום על ידי מי? חתום על ידי der Führer und Reichskanzler Adolf Hitler, der Reichsminister des Innern Frick, der Stellvertreter des Führers R. Hess, Reichsminister ohne Geschäftsbereich. אני מבקש ממך לקרוא כמה סעיפים מתקנות הביצוע האלה. תחילה, ראה סימן 4, פסקה 1. Ein Jude kann nicht Reichsbürger sein, ihm steht ein Stimmrecht in politischen Angelegenheiten nicht zu, תודה, מספיק. er kann ein öffentliches Amt nicht bekleiden. תודה. אדוני יעביר את הפוטוסטט, אם הוא גמר בו. איזה סעיף זה היה? 4. יהודי אינו יכול להיות אזרח הרייך. אין לו זכות ההצבעה בעניינים מדיניים. אין הוא יכול לכהן במשרה ציבורית. ראה עכשיו בבקשה את הפסקה 3. Die Angelegenheiten der Religionsgesellschaften werden nicht berührt. כן, סלח לי. אין... סלח לי, אני... לא לזה אדוני לא התכוון? לכך התכוונתי, לא אדוני. אקרא בבקשה את כל הסעיף 5. של אותו החוק? של אותו חוק. של התקנון. אותה תקנה, כן. 5. Jude ist, wer von mindestens 3 der Rasse nach volljüdischen Großeltern abstammt. Paragraph 2, Absatz 2. כן. כן. יהודי הוא צאצא של לפחות 3 סבים יהודיים במלוא המובן לפי גזעם. סעיף 2, קטע 2. מוכל. מה? מה? חל. Als Jude gilt auch der von 2 volljüdischen Großeltern abstammende staatsangehörige jüdische Mischling A, der beim Erlass des Gesetzes der jüdischen Religionsgemeinschaft angehört hat oder danach, wenn sie aufgenommen wird. Hallo? Gern. B, der beim Erlass des Gesetzes mit einem Juden verheiratet war oder sich danach mit einem solchen verheiratet. C, der aus einer Ehe mit einem Juden im Sinne des Absatzes 1 stammt, die nach dem Inkrafttreten des Gesetzes zum Schutze des deutschen Blutes und der deutschen Ehre vom 15. September 1935 geschlossen ist. D, der aus dem außerehelichen Verkehr mit einem Juden im Sinne des Absatzes 1 stammt und nach dem 31. Juli 1936 außerehelich geboren wird. 2. כיהודי נחשב גם נתין צאצא כלאיים משני סבים יהודים במלוא מובן המילה. צאצא תערובת, כן? אלא אם זה מוצא מאוד חן בעיניך. זה כדי שלא יהיה בלבול בין ערובה ותערובת. אין סכנה כזאת. מדברים על נישואי תערובת, כן? אני חוזר על זה. כיהודי נחשב גם נתין צאצא תערובת משני סבים יהודים במלוא מובן המילה. א', אשר השתייך
בעת חקיקת החוק לעדת הדת היהודית או מתקבל לאחר מכן אל תוכה, ב' אשר היה בעת חקיקת החוק נשוי ליהודי או מתחתן לאחר מכן עם כזה. ג' אשר הוא צאצא מנישואים עם יהודי במובן פסקה אחת, אשר נישואים אשר נכרתו לאחר כניסת החוק להגנת הדם הגרמני והכבוד הגרמני מיום 15 בספטמבר 1935 לתוקפו, אלון חוקי הרייך, זה נדמה לי לא נקרא בעל פה. ד' שהינו צאצא ממגע שמחוץ לנישואים עם יהודי במובן פסקה אחת, ואשר נולד אחרי היום 31 ביולי 1936 מחוץ לנישואים. כן. זה תו 68. כן, הלאה. מתי זה היה בערך לפי הלוח העברי, ה-15 בספטמבר 35? לא בדקתי זאת, אבל היה קרוב לחודש תשרי, ראש השנה. קרוב לראש השנה היהודי. זה בערך. האם שאלתי מזכיר לך מאורע מיוחד קשור לימים אחרי פרסום החוקי נירנברג אלה? כן. לדבר הזה היו תגובות. אני זוכר באותו הערב הייתה אספה ציונית, אליעזר קפלן המנוח היה אורח שלנו בזאת הציונית. ניהלתי את האספה הזאת, וכל הנואמים, קפלן ואחרים, פרינץ ואחרים, אנחנו פה השמענו דברים נגד המאורע הזה שהיה פה מאתמול, וכולנו הגשנו מחאה חריפה נגד האמצעי הזה. זה היה התגובה הראשונה. מחאה בפני מי? באספה ציונית, בפני יהודים, בחוק הציוני הסגור. היה מישהו נוכח באספה הזאת? כן, היו שני בגדי גסטאפו נוכחים. האם זה היה דבר רגיל שבאספותיכם נכחו פקידי גסטאפו? כן, כרגיל. עלינו היה פה לקבל הסכמה או להודיע על כל עריכת אספה, וברוב המקרים הופיעו באי כוח הגסטאפו. האם מדובר כאן באספות פומביות או בישיבות של ההנהלה, או במה מדובר? כן. קודם לכן חלה החובה הזאת אך ורק על אספות פומביות, אבל בשנים האחרונות, בערך 37, 38, כשהוחמר המצב, חל הדבר הזה על כל ישיבה של גוף יהודי. הנהלת ההסתדרות, רייכספרטרטונג, רעת הרייכספרטונג וכדומה. והופיעו שם פקידי גסטאפו וישבו איתנו ביחד בשולחן. אמור לי, מר כהן, כיצד אורגנו הקהילות היהודיות במצב של 35? מה הייתה נציגותם כלפי חוץ? בשנת נציגות היהדות כולה הייתה בזמן ההוא הרייכספרטרטונג der Juden in Deutschland. אנחנו, כל הארגונים היהודיים, הציונים, הלא ציונים, פרונטקמפר, ליברלים ואחרים, החליטו בשעה הקשה הזאת להתאחד לגוף רפרזנטטיבי מייצג, ששמו היה רייכספרטרטונג der Juden in Deutschland, והוא נקבע כתובת לכל ענייני היהודים בשנים האלה. מי היה בראשה של ההתאחדות הזאת, רייכספרeinigung? נשיא הרייכספרeinigung היה רב דוקטור לאו בק,
זכרונו לברכה, והמנהל הפעיל היה פה אוטו הירש, גם זכרונו לברכה. האם אתה זוכר מאורע הקושר בימים אלה של ספטמבר 35 את שני השמות האלה, בק והירש? כן. אני זוכר דבר אשר לא היה ידוע לרבים בגלל הסכנות הכרוכות בדבר. לפני יום הכיפורים של השנה הזאת, 35 תשרי בשל השנה הזאת. זאת אומרת, זמן קצר אחרי פרסום חוקי נירנברג. כן, קצר זה צריך להיות כמובן קצר, שבועות אחרי הפרסום הזה, שלח אוטו הירש, המנהל של רייכסברטרטונג, נוסח של תפילה לכל הרבנים שבגרמניה. מי חיבר אותם? ליאו בק היה מחבר. כן. וההוראה הייתה, או ההצעה הייתה להקריא אותם בליל כל נדרי, הלילה הקדוש ביותר של חגים שלנו, בפני קבל עם ועדה. בכל בתי הכנסת? בכל בתי הכנסת. מה קרה? לצערנו הרב נתגלו המשלוחים האלו בדואר, זה נשלח בדואר, הוחרמו, בק והירש נעצרו, והועברו לקולומביה האוס, היה פה בית הסוהר של האס-אס, בית הסוהר של האס-אס. קולומביה האוס בברלין. בברלין, כן. זה היה בית מעצר של האס-אס. אם אני טועה. אבל בק פוטר אחרי כמה ימים, הירש נשאר עוד לכמה זמן במעצר, ודברים קשים עברו עליו, היות והייתי בכך כששוחרר וסיפר על החוויות שלו בשבועות האפלים האלה. מה היה תוכן התפילה הזאת? האם אתה רוצה לקרוא את התפילה באוזני בית המשפט שנתפסה? כן. אולי תקרא קטע כדי ש... אני אקרא את התפילה הזאת לפי הנוסח. אני שומע מן המתרגמים שנוכל לקרוא את התפילה במקור, היא תתורגם אחר. אני אקרא זאת לפי הנוסח שהודפס בספר קטן של ארנסט זימון, פרופסור בשוליים, Aufbau im Untergang, זה בניית תוך חורבן בערך. אני זוכר זאת תפילה, אני צריך את הראש. In dieser Stunde steht ganz Israel vor seinem Gott, dem Richtenden und Vergebenden. Vor ihm wollen wir allesamt unseren Weg prüfen, was wir getan und was wir unterlassen, prüfen, wohin wir gegangen und wovon wir ferngeblieben sind. Wo immer wir gefehlt haben, wollen wir offen bekennen, wir haben gesündigt und wollen mit dem festen Willen zur Umkehr vor Gott beten, vergib uns. Wir stehen vor unserem Gott mit derselben Kraft, mit der wir unsere Sünden bekannt, die Sünden des Einzelnen und die der Gesamtheit, sprechen wir es mit dem Gefühl des Abscheus aus, dass wir die Lüge, die sich gegen uns wendet, die Verleumdung, die sich gegen unsere Religion und ihre Zeugnisse kehrt, tief unter unseren Füßen sehen. Wir bekennen uns zu unserem Glauben und zu unserer Zukunft. Wer hat der Welt das Geheimnis des Ewigen, des einen Gottes gekündigt? Wer hat der Welt den Sinn für die Reinheit der Lebensführung, für die Reinheit der Familie geoffenbart? Wer hat der Welt die Achtung vor dem Menschen, dem Ebenbilde Gottes gegeben? Wer hat der Welt das Gebot der Gerechtigkeit, den sozialen Gedanken gewiesen? Der Geist der Propheten Israels, die Offenbarung Gottes an das jüdische Volk, hat in dem allem gewirkt. In unserem Judentum ist es erwachsen und wächst es. An diesen Tatsachen prallt jede Beschimpfung ab. Wir stehen vor unserem Gott. Auf ihn bauen wir. In ihm hat unsere Geschichte, hat unser Ausharren in allem Wandel, unsere Standhaftigkeit in aller Bedrängnis, ihre Wahre und ihre Ehre. Unsere Geschichte ist eine Geschichte seelischer Größe, seelischer Würde. Sie fragen wir, wenn sich Angriff und Kränkung gegen uns kehren, wenn Not und Leid uns umdrängen. Von Geschlecht zu Geschlecht hat Gott unsere Väter geführt
Er wird auch uns und unsere Kinder durch unsere Tage hindurchleiten. Wir stehen vor unserem Gott. Sein Gebot, das wir erfüllen, gibt uns Kraft. Ihm beugen wir uns und wir sind aufrecht vor den Menschen, sagt Zarut. Ihm dienen wir. Wir bleiben fest in allem Wechsel des Geschehens. Demütig vertrauen wir auf ihn und unsere Bahn liegt deutlich vor uns. Wir sehen unsere Zukunft. Ganz Israel steht in dieser Stunde vor seinem Gott. Unser Gebet, unser Vertrauen, unser Bekennen ist das aller Juden auf Erden. Wir blicken aufeinander und wissen von uns, wir blicken zu unserem Gott empor und wissen von dem, was bleibt. Siehe, nicht schläft und nicht schlummert er, der Israel hütet. Er, der Frieden schafft in seinen Höhen, wird Frieden schaffen über uns und ganz Israel. סליחה, אני צרוד קצת. עכשיו הקטע האחרון. Trauer und Schmerz erfüllen uns. Schweigend, durch Augenblicke des Schweigens vor unserem Gott, wollen wir dem, was unsere Seele erfüllt, Ausdruck geben. Eindringlicher als alle Worte es vermöchten, wird diese schweigende Andacht sprechen. בשעה זאת עומד כל בית ישראל בפני אלוהיו, אלוהי המשפט והמחילה. בפניו נבדוק כולנו את דרכנו, נבדוק את אשר עשינו ואת אשר לא עשינו, נבדוק לאן פנינו ומנין רחקנו. באשר חטאנו, נאמר בגלוי חטאנו, ונפנה תפילתנו לאלוהינו כשעז רצוננו לתשובה, תפילת סלח נא. עומדים אנו בפני אלוהינו, בעוז אשר בו אמרנו לפניו את חטאותינו, על חטא היחיד ועל חטאו של כלל, בעוז זה מביעים אנו את רגש סלידתנו, באשר לשקר המרים ראשו עלינו, באשר לעלילה המעידה באמונתנו את עדות השווא שלה, והגלויה נגד עינינו. קוראים אנו בשם אמונתנו ובשם עתידנו, מי הודיע לעולם רזי אל שדי אל אחד? מי הפיץ בעולם את הזיקה לטוהר המידות, לטהרת המשפחה? מי נתן לעולם את רגש הכבוד לאדם הנברא בצלם האלוהים? מי הטיף בעולם את מצוות הצדק, את הרעיון החברתי? בכל אלה היה חזונם של נביאי ישראל, הייתה התגלות השכינה לעם ישראל. בתוך היהדות צמחו הדברים ומוסיפים הם לצמוח. ועובדות אלו תשמנה לעל ותפרנה כל עילבון. עומדים אנו בפני אלוהינו, בוא נחסה. באלוהינו גלומים עד מיתותם וכבודם של כל עמידתנו, ובפני התמורות של כל עוזנו ותעצומות נפשנו בשעת צרה. תולדותינו הם תולדות גדלות רוחנית, תולדות גאון והדר רוחניים. עליהם נשליך יהבנו, בפגוע בנו צרים ומעליבים. בעת יסובבונו צער וסבל. אלוהים הנחה אבותינו מדור ודור. הוא ינחה גם אותנו וגם את בנינו בעת הזאת. עומדים אנו בפני אלוהינו. מצוותו אשר אנו עושים, מפיחה בנו את עוזנו. בפניו ניקוד ונשתחווה, ובפני בני אדם נישיר גבינו. את אלוהינו אנו עובדים, ובזאת נעמוד איתן בכל התמורות. בענווה נבטח בו, ודרכנו ברורה לפנינו, את עתידנו נשור. כל בית ישראל עומד בשעה זאת בפני אלוהיו, בתפילתנו, בביטחוננו, באמונתנו שותפים כל היהודים עלי אדמות. מבטנו זה אל זה, ויודעים אנו זה על זה, ועינינו מייחלות לאלוהינו שבשמיים, ואנו יודעים. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. יגון ואבל בלבבנו, באילם,
בהיעלמנו דום בפני אלוקינו, נביע את אשר בלבבנו. יזעק האלם יותר מכל עומר ומכל דברים. תן לי את זה. תו 69. מר בר-אור, נוכל לעמוד כאן? כן, אדוני. זה לא היה... This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.